בשביל שהטכנולוגיה תתקדם לעבר העידן הקוונטי, העידן הבא של המחשבים שיסייע לפתור בעיות מורכבות בשיטות חדישות, חייבים לפתח את תחום האופטיקה הקוונטית. אופטיקה קוונטית עוסקת בחקר פוטונים, יחידות בסיסיות של אור. מקורות אור מסורתיים, למשל נורות ולייזרים רגילים, פולטים אלומות של הרבה פוטונים. האלומות האלה לא מתאימות לחלק גדול מהניסויים באופטיקה קוונטית, בה חוקרים תופעות הקשורות לפוטונים בודדים. האתגר הוא לייצר מקור אור שפולט באמת פוטונים בודדים. באחת השיטות הנפוצות בתחום, מנצלים תופעה פיזיקלית מאוד מיוחדת כדי לפצל פוטון אחד לשני פוטונים בעלי אנרגיה יותר נמוכה. את אותם הפוטונים יחסית קל ללכוד ולנצל למטרות המחקר. אמנם זו שיטה מקובלת, אך יש הרבה מקום לשיפור היעילות שלה. העניין הוא שזוג הפוטונים הנפלט קשור קוונטי, ולכן כל שימוש בפוטון אחד עשוי להיות מושפע מבין זוגו. לכן, החלטנו לחקור את הקישור הקוונטי הזה בין הפוטונים. איך נוכל להקטין אותו, ובמיוחד מה צריך לעשות כדי לשפר את היעילות של המערכת שתיארתי קודם. מצאתי שבאמצעות שינויים במבנה המערכת ובקרן הלייזר שנכנסת אליה, אפשר לשפר משמעותית את היעילות של התהליך. על סמך התוצאות האלה, בעתיד, אפשר יהיה לבנות מערכות יעילות שמקדמות את המחקר והטכנולוגיה באופטיקה קוונטית, והעתיד שלה ייראה ורוד יותר. למשל, נוכל בעזרתה לייצר מחשבים מהירים והצפנות חזקות.